שלום, נעים מאוד, לי קוראים סיגלית. I am going to be your teacher, אני הולכת להיות המורה שלך. אתה יכול לספר לי קצת על עצמך, אריאל? אני אריאל. אתה לומד בכיתה ה', נכון? כן, אני בן 11. כן. כן, איפה אתה גר בארץ? בהרצליה. איפה? בהרצליה. בהרצליה. יופי, יופי, יופי. ומה אתה אוהב לעשות? What do you love to do? What do you like to do? לשחק במחשב. לשחק במחשב? אוקיי, איזה משחקים למשל? סתם תגיד לי קצת, אני יודעת. פורטנייט וקלאש רויאל. ומה אתה אוהב ללמוד בבית ספר, או מה אתה אוהב לעשות עם חברים? אתה אוהב לשחק? מה, כדורגל, כדורסל, או מה במיוחד? לא, במחשב. במחשב, הבנתי, הבנתי. אוקיי, אני שואלת, בגלל שאני אוהבת לעשות את השיעורים, עם כל מיני תכנים שהילדים אוהבים, כי אני רוצה שזה יהיה לכם מעניין. ואני כבר נתחיל את מה שהכנתי לך. אנחנו בכל שיעור נדבר גם קצת אנגלית. אני לא יודעת מה, איך אתה מרגיש עם זה, אבל תרגיש חופשי, מותר לך לעשות טעויות. אני שומעת אותך, בסדר? So hello, hello אריאל. How are you today? I'm fine, how are you? Ah, very good. I'm fine, thank you. I'm fine, thank you. Please tell me about yourself. Which school do you go to? Hanadib. Hanadib school? Yes? Oh, yes. This is nice. And which grade are you in? Grade. Yes, please try to say the whole sentence. I am in the fifth grade. Fifth grade, זה הכיתה החמישית, בסדר? I am. Okay. Very good, very good. Do you speak well? You speak well. Yofi. Okay, so I heard that you know the letters, שאתה מבין את ה, אתה מכיר את האותיות באנגלית, נכון? And you yes. want to learn to read, לקרוא better, יותר טוב, נכון? Yes. Okay. So let's see. I prepared for you a few things. In a minute, I will show you the first thing I prepared. Okay. לא הבנתי. אמרתי שהכנתי לך כמה אנשים, כמה דברים, ואני עכשיו מראה לך את מה שהכנתי. בסדר? כן. הנה, אתה רואה עכשיו את מה שכתוב על הלוח? כן. יופי. אז עכשיו, מכיוון שאני לא ידעתי מה הרמה שלך, אז התחלתי מדבר די בסיסי, ועכשיו אני מבינה שאתה יודע לא רע בכלל. אז בוא נתחיל עם זה. מה כתוב פה? אריאל גוטרמן. נכון, אריאל גוטרמן. אתה אומר גוטרמן או גוטרמן? גוטרמן. גוטרמן. אבל אתה כותב את זה עם O או עם U? U. עם יו, אוקיי, אז זו טעות שלי, ואני כבר מתקנת. לא הייתי בטוחה. אוקיי. אנחנו נתחיל עכשיו עם האותיות. אריאל, אני רשמתי גם את השם שלך מלמעלה למטה, אתה רואה את האותיות? A-R-I וככה, נכון? וחשבתי שנרכיב מילים מכל אות כזאת. בסדר? Okay. אז בוא נראה, okay. רגע, אוקיי. Okay.
יש איזה מילה מתחילה באות A שעולה לך בראש? Apple. Apple, very good. Apple. אוקיי. מה? לא, להיית את זה? לא, הנה, אתה יודע גם להיית, אז זה עוד יותר טוב, אבל את זה כבר כתבתי לך. אתה מזהה את כל האותיות? זה לא מראה לי. זה לא מראה לך? אתה לא רואה עכשיו? עכשיו כן. כן, אתה צריך לגלול קצת למעלה, בסדר? כן. אוקיי, אז זה אפל, ומה זה אפל? תפוח. תפוח, יופי. ועכשיו רשמתי כאן את האותיות הגדולות, פשוט כי זה תחילת משפט או תחילת מילה, אבל אתה יודע מתי משתמשים באותיות גדולות ומתי בקטנות? כן. אוקיי, מתי? מתי משתמשים בגדולות? בתחילת שם של משהו ובתחילת משפט. נכון, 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 טוב מאוד, מצוין. יופי, אז איזה מילה יש לנו שמתחילה ב-R, באות R? Wrong. Sorry? לא שמעתי? לא, אני חושב. אולי, how do you say it, כשאתה רץ, לרוץ, מכיר? Run. To run. נכון? To run או running? אתה יודע גם את האותיות? R-U-N. נכון, R-U-N זה run, very good, יופי. עכשיו אנחנו ממשיכים עם ה-I, כן, יש לנו רעיון למשהו שמתחיל באות I? לא. תראה, יש הרבה מילים, למשל המילה is, he is going, נכון, אז יש הרבה, אבל תמיד בספרי אנגלית משתמשים במילה איגלו, מכיר את זה? איגלו, כמו האיגלו של האסקימוסי, נכון? אוקיי, אז בואו נכתוב את זה. למרות שיש לנו הרבה הרבה מילים, בטח אנחנו ניתקל בהם אחר כך. בסדר? אוקיי, והאות E? Eat, very good. And do you know how to write eat? לאכול. נכון, eat זה לאכול, ואיך כותבים eat? How do you spell it? E-A-T. Very good. E-A-T. Very good. יופי. ועכשיו אנחנו מגיעים ל-L. אני אעלה את זה קצת למעלה. ל-L. מה איזה רעיון יש לנו עם המילה L? Legend. Legend. זה מילה נהדרת. וואו. אתה יודע אנגלית מצוין. מה זה legend? אגדה. אגדה. Very good. אוקיי. And ואיך אתה... How do you spell it? L-A. זה עם E, L-E, N-E-G, E-D. Legend. אנחנו צריכים גם את האות N, נכון? Legend, legend. יופי, יופי. ואולי אפשר לעשות איזה משפט נחמד מזה. I am sitting in the igloo, eating an apple, and reading a legend. אתה מבין מה שאמרתי? I am sitting in the igloo. יושב באיגלו, אוכל תפוח, ורץ כמו אגדה. No, and reading, לא השתמשתי ברן, אני מצטערת, אבל and reading, read, זה גם אפשר, זה גם ב-R, and reading a legend. קורא גדל. בדיוק, בדיוק, בדיוק. נכון. יופי.